מועדים לשמחה ושלום לכל בוגרי הישיבה היקרים. אנחנו עומדים עכשיו בחג הפסח, חג שמבטא את החיבור והקשר הראשוני שבין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, ממש כמו קשר רוסין. וזו הסיבה שאנחנו קוראים את שיר השירים בפסח, שככה מחבר בין היחסים שלנו עם הקדוש ברוך הוא ליחסים שבין איש לאשתו האהובה. אבל דווקא אולי לאור הקישור והחיבור הזה, אנחנו מגיעים לקראת שביעי של פסח ופוגשים איזושהי סיטואציה שנראית לנו על פניו יותר מורכבת. עם ישראל מגיע מול ים סוף, המצרים מאחוריהם, הים לפניהם, ובמקום לסמוך על הקדוש ברוך הוא להאמין, בטח לאור כל הניסים שהם ראו, הם צועקים אל השם. יש בזה משהו שכאילו ככה אולי איזושהי תחושה לא נוחה. כדי להסביר את זה בצורה אולי יותר טובה, אני רוצה להשתמש ב איזשהו רעיון שאומר יהודי אמריקאי שמתעסק, חקר הרבה זוגיות, קוראים לו ג'ון גוטמן, ושהוא, אחד המעניינים שהוא אומר, הוא עושה איזשהו מחקר ארוך שנים, מה מנבא חיבור טוב בין בני זוג ומה עלול לנבא פרידה. ואחד הדברים המעניינים שהוא אומר, שמריבות לא מנבאות פרידה, אלא השאלה איך אנחנו מגיבים לדבר הזה. סיטואציות קשות, הרבה פעמים יכולות לבנות בנו משהו מיוחד. השאלה היא האם אנחנו יודעים לריב. לא אם אנחנו לא רבים, אלא אם אנחנו יודעים לריב, אם אנחנו יודעים להשלים. כשעם ישראל עומד מול הים, העובדה שהם צועקים אל השם, מלמדת שבאמת באמת הם רוצים את הקדוש ברוך הוא. מה הם רוצים? את המצרים, הם פשוט מסתובבים אחורה וחוזרים. המוכנות לעמוד שם מול הים ולצעוק אל השם, מלמדת שלמרות הקושי, למרות הצעקה, ולמרות אולי חוויית המריבה הזאת, הם רוצים בקשר. אני חושב שהדברים האלה אולי באמת מתאימים גם היום. אנחנו לפני המלחמה, אני במקום חברתי מאוד קשה, מאוד כואב, עם איזשהו פירוד מאוד גדול, באה המלחמה והראתה אולי שאנחנו באמת רוצים באיזשהו קשר מיוחד, ועכשיו חלק מהקולות חוזרים שוב פעם. זה יכול להיות אולי שחלק מנקודת האמת אולי והיופי שאפשר לנסות לראות בתוך המריבות האלה, את העובדה שאנחנו מאוד מאוד אכפת לנו אחד מהשני. אנחנו רבים עם אנשים שאנחנו אוהבים אותם, מעריכים אותם ורוצים בטובתם. אז הלוואי שנדע להריב ולהשלים, ונדע לשמוע אחד את השני, שיהיה לכולנו חג פסח כשר ושמח.